ולחייב אותם, גם את ההורים, להגיע לטיפול, שהיום אפשר לחייב להגיע לטיפול, כי יש מה להציע להורים ולמשפחות. לא צריך להגיע למצב של הוצאת ילדים מהבית. אפשר להשתמש בחוק בצורה קלה יותר, ולחייב את ההורים ואת הילדים, גם ממעקב טוב יותר, גם להגיע לטיפול. הם אומרים ששירותי הרווחה בכפר יונה הכריחו את האם, את לילך, לאפשר לאב משמורת של עינה עם הילדים. אמרו לה, אם לא תאשרי את זה, אז אנחנו ניקח ממך את הילדים. והם אומרים לנו היום, הם אחראים לרצח לא פחות מהרוצח עצמו. דורון הרמן נמצא בזירת הרצח עם חוקרי המשטרה. דורון, מה אפשר לומר כעת על הפרשה המזעזעת הזאת? שוב שלום, איתי מזירת הרצח הקשה הזאת כאן בנתניה. עדכון של הדקות האחרונות, החשוד ברצח, האבא של הילדים, איתי בן דרור, מודה בעצם שהוא רצח את ילדיו הקטנים, עומר בן 10, רוני בת 8 ואור בן 5 במותו. הלילה הארוך הזה מתחיל סמוך לשעה 3 לפנות בוקר, כאשר על פי החשד האבא מחליט להרדים את הילדים, כנראה באמצעות כדורי שינה. זה מה שאנחנו יודעים מחקירה ראשונית, אבל הדברים האלה עוד עלולים להשתנות במהלך היום, והוא דוקר אותם למוות. הוא עושה את זה בטיימינג שהוא די מזעזע, צריך לומר, ביום ההולדת של האימא של הילדים שהיא גרושתו. אנחנו יודעים לספר על איתי בן דרור שהוא סובל מבעיות נפשיות, הושפז לפני 5 חודשים בבית חולים פסיכיאטרי, ולמרות העבר הזה שלו ועוד כמה אירועים שהיו לו עם בת הזוג שלו לשעבר, הוא איים עליה, ניסה לאנוס אותה. זה מה שאנחנו יודעים כרגע מהפרקליטות, מגורמים שאנחנו משוחחים במערכת אכיפת החוק, גם בפרקליטות ובמקומות אחרים. בואו נשמע את מה שהיה לפרמדיק מגן דוד אדום שהגיע לכאן ראשון לזירה, שימי לוי, להגיד כשהוא הגיע לכאן. הם ישנו במיטה זוגית, סימני אלימות קשים. אתה חובש בתיק, שימי, את המראה הקשה גם לך? מקרה מזעזע מאוד, קשה מאוד. אני עוד לא נתקלתי בכזה מקרה. האבא כאמור פונה במצב קל לבית החולים, כך התקן אותנו הדובר של מד"א זקי אלר. לאחר מכן, לאחר שהשוטרים הגיעו לכאן לזירה, שוחחנו עם עמי אשד, מפקד משטרת נתניה. זאתי חקירה בעייתית מאוד, עם זירה מאוד מאוד קשה, קשה מאוד גם כנפשית וגם כמבחינת הראיות שבה, ולכן אנחנו נסיים את החקירה הזאת בצורה יסודית, ובסוף נוכל להתקן אתכם בדיוק על הסיבות ועל הרקע. אנחנו מכירים את המשפחה בדרך כזאת או אחרת, אנחנו בודקים גם כן את העובדות האלה, אנחנו מכירים אותו, גם אנחנו וגם בתי המשפט וגם שירותים נוספים. אני יכול להגיד לכם שהילדים היו פה ברשות, במסגרת הסדרי ראייה, ככה שהם נמצאים פה ברשות ובחזקתו של האבא, בתיאום עם האמא של הילדים. כתבנו לענייני משטרה, דורון הרמן, מזירת הרצח, תודה רבה לך. בני משפחתה של האם מפנים הערב אצבע מאשימה כלפי גורמי הרווחה. כתבנו עידן רוט נמצא בבית המשפחתה של האם בנתניה. עידן, מה בדיוק הם טוענים? כן, בני המשפחה כואבים, עמומים, אבל בעיקר זועמים, והם זועמים על שירותי הרווחה בכפר יונה. הם טוענים, הכתובת הייתה על הקיר. הם אומרים ששירותי הרווחה בכפר יונה הכריחו את האם, את לילך, לאפשר לאב משמורת של עינה עם הילדים. אמרו לה, אם לא תאשרי את זה, אז אנחנו ניקח ממך את הילדים. והם אומרים לנו היום, הם אחראים לרצח לא פחות מהרוצח עצמו. הם אומרים לנו שהרצח הזה תוכנן היטב מראש, מה שמראה שהיום חל יום הולדתה של האם, של לילך. הם אומרים זה מה שמראה שהוא תכנן את הרצח מראש, זה המתנה שהוא החלה ליום ההולדת הזה. בוא נשמע כמה מילים מאחותה של לילך, הם הילדים שנרצחו היום. יש לנו עסק עם רוצח, שהכתובת הייתה על הקיר, הוא שפוי, הוא צריך לגמור את החיים שלו בבית סוהר ולהירכב, להירכב שם, פשוט להירכב, הוא בהמה, חיה.